המילה זה אומר שזה לא מחויב. כן, אומר זה לא מחויב, כלומר, המציאות נמצאת במצב של אין סוף, יכול להיות שאחת האפשרויות זה טוב בלי רע. עד כאן. עכשיו, על זה אני שואל. אנחנו אמרנו פעם, לקחתי מקום אחר, אמרנו שאם הכל היה שולחן, לא היה משמעות לשולחן. זה בחוקיות. זה בחוקיות של העולם שלנו כרגע, נכון? בחוקיות של העולם שלנו כרגע, לא יכול להיות שיהיה קיים רק שולחן. נכון. כי אם יש רק שולחן, אז מה זה שולחן? כלום. נכון? נכון. אז זה משמעות לשולחן. נכון, אוקיי. כי זה דבר מפוכו. כי אם הוא אין סוף, אז איך הוא צמצום? נכון? לא, אל תמשיך, אל תמשיך. אני אמשיך, כי אני אומר איך זה מתנקז. אוקיי. אתה בספר שלך לא יכול לחשוב שדבר מפוכו זה אחד. אתה לא מבין, אתה עושה לי תרגיל ואתה שומע לי, גם אמרו לי באתי אותי, יופי, תודה רבה. אוקיי, אתה חושב שאני מנסה לעבוד עליו. נכון, מה לעשות? זה לא אומר שאתה עובד עליו, כלומר שזה מה שאני חושב. אני מרגיש את הטריק. טוב, טוב, אתה מרגיש, אתה קולט את השקר. אבל מה שאתה לא מרגיש. אבל מה שאתה לא מרגיש זה את הטריקיות שאתה עושה לעצמך. זה נכון. עכשיו בוא נקשיב, בוא נתחיל עוד פעם. בוא נתחיל מההתחלה ותראה איך הכל יסתדר לך. אתה בן אדם? כן. אתה עכשיו יכול לחשוב על דבר שהוא בגודל אינסופי? נגיד שכן. טוב. נניח, תדמיין, תדמיין אינסוף, דמיינת. עכשיו תדמיין שולחן, דמיינת. עכשיו אתה מסכים איתי ששולחן זה נקרא דבר בגודל סופי? כן. אתה מסכים איתי שאין סופי זה לא שולחן? יכול להיות שולחן בגודל אינסופי? האם יכול להיות שולחן בגודל אינסופי? לא. כן, אבל לא, איך? למה לא יכול להיות? כי שולחן... אם הוא בגודל אינסופי, אז הוא אינסופי. אז למה זה שולחן? אולי זה כיסא? איך אתה יודע שהוא שולחן? אבל אם הוא אחד, כאילו... אם הוא בגודל אינסופי, אז איך הוא שולחן? נכון? אתה שואל, אתה מתכוון שהוא ממלא את הכל. מה זה אינסופי? ממלא את הכל. ממלא את הכל. אבל איך אתה מקבל מקום וזמן? מקום הוא אינסופי, וזמן הוא אינסופי, ושניהם כאילו... אז יותר גדול משניהם. אם יש שולחן שהוא יותר גדול מהמקום ויותר גדול מהזמן, אז הוא שולחן? למה הוא שולחן? אולי הוא כיסא? נכון? עכשיו, אתה בשכל שלך אומר, או שזה אינסוף, או שזה שולחן. לא יכול להיות שולחן שהוא אינסוף, נכון? נכון. יפה. עכשיו בוא נלך... יש משהו לגבי זה. גם הצ'אנג מנג הזה שאמרנו, אין לו משמעות, ובכל זאת הוא כאלה. זה לא מה שזה לא... יש לו משמעות חלקית, כי אתה יודע שהוא לא שולחן. צ'אנג מנג, אתה יודע מה זה? זה לא שולחן, זה לא כיסא, זה לא זה, זה לא זה. זה צליל. לא משנה, אתה יודע עליו משהו, אתה יודע שהוא לא... בסדר? עכשיו בוא נתקדם. אתה יודע, נגיד שהוא לא יודע מה זה, זה גם ייחוס. הצ'אנג מנג הזה הוא לא ממלא אותו. כי אנחנו יודעים שזה משהו שהוא לא יודע מה זה. אנחנו יכולים לדבר על זה. לא, אנחנו יכולים לדבר על זה כעל משהו שהוא לא יודע מה זה. עכשיו, איך התחילה השאלה שלך? אתה, מה שאלת? אתה שאלת, מה אמרנו? אמרנו שאם יהיה רק שולחן, אז לא יכול להיות שולחן. אז אין משמעות לשולחן. אז אתה אומר, אז זה כבר לא שולחן. כן, זה כבר לא שולחן. אז אתה אומר על אותו משקל, אם יהיה רק טוב, אז זה כבר לא טוב. אז איך אתה אומר שיכול להיות טוב, רק טוב? נכון, אבל אני מסביר לך למה אתה שואל את זה. אתה, בוא נלך על השולחן. האם יכול להיות שיהיה קיים רק שולחן, ואף על פי כן יש שולחן ולא כיסא? אתה אומר, לא יכול להיות. למה אתה אומר לא יכול להיות? כי אתה אומר, לא יכול להיות שזה יהיה רק שולחן, שזה יהיה אינסוף, ושבו זמנית, זה יהיה שולחן ולא כיסא, שזה צמצום. תחליט, או שזה צמצום, או שזה יש, או שזה אין. או שזה מחוץ לזמן ולמקום, או שזה בתוך הזמן ולמקום, נכון? עכשיו, אתה כרגע בתודעה שלך, לא יכול להבין שמה שמחוץ לזמן ולמקום, ומה שבתוך הזמן ולמקום הוא אחד. אתה יכול להבין את זה בצורה חלקית, אתה לא מבין את זה עד הסוף. עכשיו, מהצד של השכל, עוד פעם נלך לשכל ולאין שכל. מהצד של השכל שלך, אתה אומר, תראה, או שזה קיים בתוך זמן ומקום, או שזה קיים מחוץ לזמן ומקום, או שזה גדול מהזמן ומקום, או שזה בתוך הזמן ומקום, לא יכול להיות שזה גם וגם. ובגלל החשיבה הזאת, אתה אומר, אם יש רק שולחן, דיינו, אם זה יותר גדול, אם אין זמן ואין מקום, יש רק שולחן, אז אין שולחן.
אבל זה רק מהחשיבה שלך שאומרת שלא יכול להיות שזה יהיה יותר גדול בזמן והמקום, ובו זמנית זה יהיה בתוך הזמן המקום. אבל אם אתה תבין שאין הבדל בין יש לאין, אם אין, ואז על, ואז על המשקל הזה אתה אומר, אז אם יהיה רק טוב, אז למה זה טוב? כי אם זה אין סוף טוב, אז זה כבר לא צמצום של טוב. אבל זו אותו שאלה. יפה. אז זה כן קשור. קשור. אבל אם אתה בשכל שלך, אבל תבין שהשאלה שלך שאומרת שאם יהיה רק טוב, אז לא יהיה בכלל טוב, על אותו משקל שאם יהיה רק שולחן, אז לא יהיה שולחן, היא נובעת מתוך המחשבה שאומרת שלא יכול להיות שישות בגודל אינסופי תהיה בגודל סופי בו זמנית. אבל זה החוקיות שיש לך כרגע. אבל הפוטנציאל של המציאות אומר שיכול להיות שתהיה ישות בגודל אינסופי, שהיא גם בגודל אינסופית והיא גם סופית. ומהצד הזה גם יכול להיות שיהיה רק שולחן, ואף על פי כן יהיה שולחן ולא כיסא, ויכול להיות שיהיה רק טוב, ואף על פי כן יהיה טוב ולא רע. אתה הבנת? כן. מה אתה הבנת? תסביר. יפה, זה עוד קשה לוגי, אני מחפש כל הזמן מה אני לא יכול לחשוב, מה אני לא יכול לחשוב. זה מעניין, כי כל הזמן אני נתקע בקטע הזה. של האם, כי מה ההבדל בין היש ולאין. אתה יכול להגיד בזה האין, אתה יכול להגיד בזה יש, אבל כששניהם ביחד קשה לנו מאוד לתפוס את זה. כאילו שגם אישית מצומצמת, היא גם מצומצמת, אבל היא גם אינסופית. תתרכז, בוא תשמעו משהו מעניין. להגיד, מה זה זה? זה צורה, נכון? עכשיו, זה ספר? זה לא ספר. האם הספר, הקיום שלו תלוי בקיום של הכוס? לא. בשכל? לא. האם הספר, האם זה מהווה את הספר? לא. אבל בספר כתוב שזה מהווה את הספר. ושכל דבר מהווה את הספר. שכל צורה... נכון. שכל צורה מהווה את כל המציאות. עכשיו, זה דבר מפוכו. כי אם זה צורה, זה אומר שזה לא כל המציאות. אז איך אתה אומר שזה מהווה את המציאות? כי כל חלק מהמציאות. נכון, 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 נכון. עכשיו, מצד השכל הזה, מצד השכל הזה, אתה גם לא יכול להבין. אתה אומר, כי אתה אומר, לא יכול להיות. אם זה צורה, אם הגדרת את זה, אם אמרת לי שזה ספר ולא נעל, אז איך אתה אומר לי שזה יותר גדול מכל המציאות? אתה יותר קל להביא דוגמה שכל המציאות מגדירה את הצורה, זה יותר קל, מהווה את הצורה. כן, אבל אתה לא יכול להגיד שצורה מהווה את הכל. כי תחליט, זה מהווה או שזה צורה? זה יש או אין? זה צמצום או אין סוף? זה יש סוף או אין סוף? יש סוף, אין סוף. שולחן זה יש סוף, הנה זה שולחן זה הכיסא, ויש רק שולחן זה אין סוף. עכשיו, אתה לא מבין שזה גם יש וגם אין, בו זמנית. מה שאני בעצם בא לומר, השאלה שלנו, האם יכול להיות טוב בלי רע? ושאתה תדע שהוא טוב, ושלא יהיה לך רע. האם זה יכול להיות? כן. אז בהיגיון זה לא יכול להיות. יכול להיות, באינסוף, איזשהו מקום, כן, פה, לא? בהיגיון הפשוט זה לא יכול להיות, כי זה נראה. בהיגיון זה לא יכול להיות, כי אם יהיה רק טוב, איך תדע שזה טוב? נכון, זה יכול להיות מקום. אני מסביר לך שאתה, שאתה חושב שלא יכול להיות טוב בלי רע, זה רק בגלל שהשכל, זה רק בגלל שכרגע השכל שלך מוגבל לחשוב ככה. נכון, כי המוח הזה הוא רואה רק ניגודים.